דווקא עכשיו, דווקא במלחמה, אנחנו פותחים את חודש פברואר שוב בגל עליות מחירים. החברות הגדולות האלה כבר מזמן, מזמן עושקות אותנו, ועכשיו הרבה הרבה יותר, כשיש כל כך הרבה לוחמים בחזית ואנחנו האזרחים בעורף. יש לי ילדים נשואים עם ילדים, וזה לא פשוט בכלל. בצל הוצאות המלחמה, הממשלה הפסיקה לסבסד את הוצאות האנרגיה ותעריף הדלק התייקר שוב היום ב-16 אגורות, והחשמל ב-2.6%. היא אומרת, זה לא רק בדלק, אני הולך לסופר, כל דבר מתייקר ומתייקר. אני לא יודע מה שיהיה פה במדינה, צריך לעשות משהו כדי לעצור את עליית המחירים האלה. בזו אחר זו, כמו בשידור חוזר, הודיעו החודש החברות הגדולות במשק על העלאות מחירים ובצידן שלל תירוצים לא מוצדקים, כמו עליית מחירי חומרי הגלם והשינוע. שטראוס עד 25%, שסטוביץ' 10%, וילי פוד 15%, סלטי שמיר 10% ו-15% במוצרי הדגים. מחודש מרס, אוסם הודיע על העלאת מחירים של 10%, ויסוצקי עד 10%, ויוני ליבר עד 9%. רגע, מה את עושה עכשיו? רק מעדכן את העלאות מחירים? כל זה. שסטוביץ' גם אוסם איתו. כן, הם לדעת, אני הבנתי שהם בדרך, כאילו כל יום משהו. לעובדה שזה חברות שגם באות ואומרות אנחנו איתכם, אנחנו לצדכם, ואז בסוף הם באות ומעלות המחירים, זה פשוט כאילו כל העבודה שלהם של להראות לנו שהם איתנו, מראה לנו שזה עבודה בעיניים ולא אכפת להם מאף אחד. בשונה משנה שעברה שכל רשתות השיווק התאגדו למנוע את העלאת המחירים, הפעם דממה. למעט באושר עד, שעדיין לא החזירה את המוצרים של יוניליבר בגלל ההתייקרויות החדות. בעצם זה שכל החברות מעלות ביחד, זה מוכיח מעל לכל ספק שמדובר פה בתקשורת שהיא על גבול הקרטל, כאשר אחד אולי מוביל את כל המקהלה, ואז כל המקהלה מצטרפת אליו וכולם מעלים מחירים על מנת להיות בקו, להיות בקו של הקרטל, להעשיר את קופת הקרטל, והכל על חשבון הציבור בישראל. אני כבר מזמן, מזמן, מזמן קונה תחליפים, וכן לקנות תחליפים, וכן להתאמץ, וזה שווה, ולא לקנות אצל החברות הגדולות, האוסם וכל הנודדים שלהם. בינתיים בגזרת גופי הממשלה, כל צד מפיל את האחריות על השני. הממשלה שהבטיחה לבלום את עליות המחירים לא כינסה כלל את הקבינט הכלכלי, ואנחנו הציבור נשארנו שוב בלי פתרונות ועם חור בכיס.